אחד הדברים שהיזמים מאוד מכירים, ודווקא המשקיעים לא מכירים, אבל זה סתם מהשטח לתת לכם קצת אינפוטים, אחד הדברים מאוד פופולריים בארצות הברית זה הנושא הלוקבוקס. בעצם אם אתה רוצה ללכת הבית, לראות אותו, אפילו הבית שלכם, אתם יוצאים מהבית, במקום לקחת אתכם את המפתח, אתם שמים בעצם מנעול על הידית של הדלת, הידיות פה ראיתם הם עגולות ברוב המקרים, ואז בעצם אתה שם קוד, ואז זה יכול לפתוח את הקופסה, ויש בפנים מפתח. אז זה קופסאות שדי קשה לפרוץ אותן, והקודים אולי יותר קל. אז שזה גם עשו את הקופסה השנייה, שמיד אני אקח אתכם למעלה לראות את הסוג השני של הקופסה, של הלוקבוק, שהוא בעצם עובד על בלוטוס, והוא נועד רק למתווכים. אז זה סתם ככה מידע קלי על הדברים בארצות הברית שאין לנו בישראל. זהו.